ודחיה לא מתאמן, ומתאמן הם שווים ללכת, כמוקו לאור בריחו לב, אמרו פה מה דשכנתא, סיני סיני, זכאין ובנין דשמין מילין, אילן מקומה. והי אורלה ופריה, אינון כמוץ ותבן דחיתה, ביומין דחול התקריית, דיו אבל לאו המזבח להדלקה מוץ ותבן, והשתערה תהי סולת נקייה, אבל ביומין דשבת ויומין תבין, התקריית יוד התרה על כולה, וביתה דילה, לב אלוהים, דומדה דבראשית, והיא בית כלילה מעשר אמיריים בכל סתרה, יוד התקריית עירה, בין בשבת, בין בברית מילה, בין בדינה, ואחי בכל פיקודה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ימלוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אני אגיד חידוש קטן על סוכות. הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, דף ב', ממשיך גם לג', שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא, בא עם ספר תורה בחיקו, ואומר, כל מי שעסק בתורה, יבוא, ומי שקיים אותה, יבוא ויטול שכר. מיד מתקבצים כל אומות העולם, ובאים בערבוביה, באים לקבל שכר. קודם כל יש לשאול, למה באים אומות העולם? הרי הקדוש ברוך הוא אמר מפורש, מי שקיים את התורה יבוא ויטול שכרו. מי אמור לבוא? רבנים, גדולי הדור. אתה רוצה להגיד פחות, תגיד תלמידי ישיבות. אתה רוצה להגיד פחות, תגיד סתם יהודים. אבל אומות העולם, מה להם ולתורה שהם באים לקבל שכר? בכל אופן, הם באים לקבל שכר. הקדוש ברוך הוא בא, אומר להם, כל אומה ואומה תיכנס בנפרד. למה? בשביל שאתם לא תתערבבו, אתם בעצמכם, ולא תשמעו אחד את השני. הם נכנסים, רומי נכנסת תחילה, אומרים לקדוש ברוך הוא, הרבה דברים עשינו, שואל אותם, למה אתם רוצים שכר? אומרים להם, הרבה דברים עשינו, בנינו קשרים, בנינו מחצאות, הרבנו כסף וזהב בעולם, כל מה שעשינו לא עשינו אלא בשביל ישראל, שהתעסקו בתורה. אם ישראל היו צריכים לבנות קשרים ומחצאות וכל אלה, מתי היו עוסקים בתורה? לכן אנחנו עשינו את זה, עכשיו הם יכולים ללמוד תורה בזכותנו. הוא אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם, לא עשיתם אלא לצורך עצמכם. קשרים עשיתם לקחת מכס, מחצאות עשיתם לעדן את עצמכם, כסף וזהב ליהו, שכנאמר לי הכסף ולי הזהב נאום השם. מיד יצאו בפחי נפש, נכנסת אחרי זה פרס. אומרים לו הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשינו הרבה דברים לצורך ישראל, בנינו כרכים, וכל מיני דברים עשינו בשביל ישראל. אומר להם, ושווקים, ומלחמות, אומר להם הקדוש ברוך הוא, שווקים, שוטים שבעולם, שווקים עשיתם להושיב בהם זונות. מחצאות עשיתם, לעדן בהם את כרכים עשיתם, לקחת מהם אנגריה, ארנונה. מלחמות אני עשיתי, שנאמר השם מילוש מלחמה. אז מיד יצאו בפחי נפש. ככה כל אומה ואומה, הם באים מבקשים שכר, הקדוש ברוך הוא דוחה אותם. ושוב יש לשאול, וכי אתם לא יודעים שאתם באים לפני הקדוש ברוך הוא, אתם מנסים לשקר עליו, אתם יודעים שבניתם את הדברים האלה לצורך עצמכם. איך אתם באים ואומרים, עשינו את זה לצורך ישראל שהתעסקו בתורה? ויש לומר תשובה אחת שתענה גם לשאלה הקודמת. אבל באותו יום, לעתיד לבוא, השקר ייעלם מהעולם. השקר זה השטן. הוא זה ששיקר ראשון על חווה, והוא זה שממשיך. באותו יום, לעתיד לבוא, לא יהיה את השטן, אז לא יהיה שקר. הקדוש ברוך הוא אומר, כל יהודי ויהודי חייב לומר, בשבילי נברא העולם. מבחינת הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם לאדם אחד. לאדם הראשון ברא את כל העולם כולו. וכל מה שמתחדש בעולם, הקדוש ברוך הוא עושה את זה רק לטובת ישראל. באותו יום שהשקר ייעלם, אז יראו כל מה שקורה מאחורי הקלעים. ברגע שיראו מה שקורה מאחורי הקלעים, יראו שהקדוש ברוך הוא תכנן מראש שזה יהיה לטובת עם ישראל. אם זה נעשה לטובת עם ישראל, אפילו שאנחנו לא קיוונו לעשות את זה לטובת עם ישראל, אומרים אומות העולם, מגיע לנו שכר, כי בסופו של דבר אתה תכננת שזה יהיה לצורך ישראל. בכל אופן, אומרים לו הקדוש ברוך הוא, בסדר, וכי נתת לנו תורה ולא קיימנו אותה? שואלת הגמרא, וכי אפשר לומר דבר כזה? הרי כתוב מפורש שהקדוש ברוך הוא הלך לכל אומה ואומה לפני מתן תורה על הר סיני, ושאל אותם, רוצים לקבל את התורה? שאלו מה כתוב בה. אמר להם לא תרצח, אמרו אנחנו לא יכולים בלי לרצוח. וכן כל אומה ואומה, כל אחת עם דבר אחר, לא יכלו לקבל אותה. המהר"ל מפראג אומר שזה לא מדויק שהקדוש ברוך הוא באמת הלך כמו איזה חבר כנסת שהולך להציע את המצע שלו לאומה ואומה, אלא פשוט זה המהות שלהם. יש אומות מסוימות שהמהות שלהם זה לרצוח, אז הם לא יכולים לקבל את התורה. הוא ידע שזה מה שהם יענו, לכן הוא לא שאל. בכל אופן זה לא משנה, שאל, לא שאל, הם לא יכלו לקיים את התורה. לכן הוא לא נתן להם. שואלים אותם אומות העולם, וכי כפית עלינו הר כגיגית? כתוב בהר סיני הקדוש ברוך הוא כפה הר כגיגית על עם ישראל. אמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, מותר. אם לאו, שם תהיה קבורתכם. אומרים לו, הקדוש ברוך הוא, אתה כפית על עם ישראל תורה, לכן קיימו אותם. עלינו לא כפית. איך אתה רוצה שנקבל? אומר להם, הראשונות ישמיעו לו. מה זה ראשונות? 7 מצוות בני נוח כן קיבלתם על עצמכם. וכי קיימתם אותם? מראה להם הקדוש ברוך הוא שהם לא קיימו אותם. בכל אופן, הם אומרים לו, וכי עם ישראל כן קיימו את התורה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, אני מעיד עליהם שהם קיימו.
אומרים לו, אתה לא יכול להעיד, אתה אבא שלהם. אבא שמעיד על בניו, פסול לעדות. קרוב פסול לעדות. אומרים לו, הקדוש ברוך הוא אומר להם, שמיים וארץ יעידו. אומרים לו, הם לא יכולים להעיד. למה? הם נוגעים בעדות. אם אין את התורה, אין שמיים וארץ. כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אומר להם הקדוש ברוך הוא, מכם יבואו ויעידו. יבוא נמרוד מלך שלכם, ויעיד באברהם שלא השתחווה על צלם. יבוא לבן, יעיד על יעקב שלא נחשד על הגזל. תבוא אשת פוטיפר ותועיד על יוסף שלא נחשד על הערווה. וכן מאומות העולם כל המלכים יבואו בעצמם ויעידו בישראל שהם לא נכשלו ושהם קיימו את תרי"ג המצוות. אומרים לו, אתה יודע מה? בסדר, תן לנו עכשיו את התורה מחדש, נקיים אותה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, שוטים שבעולם, מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, מי שלא טרח בערב שבת מהיכן יאכל לשבת? בשבת. לעתיד לבוא זה נקרא יום שבת, אז היום השביעי זה יום שבת. זאת אומרת, בן אדם שהכין אוכל לשבת יכול לאכול בשבת, בן אדם שלא הכין בשבת, איך הוא יאכל בשבת? מה, תגיד עכשיו תביא לי להכין מחדש? אי אפשר לבשל בשבת. אבל בכל אופן, יש לי מצווה אחת שהיא קלה וזאת מצוות סוכה. ניתן לכם אותה, תקיימו אותה, תקבלו שכר, הטענות שלכם יהיו צודקים, אפילו שזה לא נכון. אבל למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא לא בא בתרועים להם דעותיו. נותן להם מצוות סוכה. למה? בגלל שזו מצווה קלה. למה מצווה קלה? כי מבחינת ההלכה מצוות סוכה היא דורשת הכי פחות כסף. למה? כי מבחינת ההלכה מספיק שתי דפנות ועוד דופן של טפח. אפשר להשיג את זה בכל קיר, אפשר להעמיד עליו כמה קישוטים. גם זה לא צריך, קצת עלים מלמעלה, וזו תהיה סוכה כשרה. זאת אומרת, זאת מצווה קלה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להכביד עליהם, קחו מצווה קלה, נראה אתכם עומדים בה. לוקחים מצווה קלה, בונים סוכה, כל אומות העולם בונים סוכה, נכנסים, הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הארתיקה, מיד אומות העולם חם להם, לא יכולים לסבול בסוכה, יוצאים מהסוכה, בועטים בה, והקדוש ברוך הוא יושב מלמעלה, צוחק עליהם, כמו שכתוב, השם בשמיים משחק אדוני לעג למו, הקדוש ברוך הוא משחק ואומר להם, אתם בעצמכם לא יכולים לקיים אפילו מצווה אחת. אתם רוצים שנכפה עליכם הר כגיגית על כל התורה כולה? לא תקיימו אותה. יש לשאול, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לתת מצווה, אתה חייב לתת אפשרויות לעמוד בה. הקדוש ברוך הוא לא יכול לתת מצוות תפילין למי שאין יד. הוא לא יכול לשים מזוזה למי שאין משקוף. כל מצווה צריך שיהיה את הדברים שיוכלו לעמוד בה. איך הקדוש ברוך הוא בונה סוכה ודורש מהם שיהיו בה והוא מוציא חמה מן הארתיקה? יש פה משהו שלא הוגן, ויש לומר על עוד פעם מסוימת שהקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הארתיקה. מתי זה היה? כשאברהם אבינו היה ביום השלישי למילה. ביום השלישי למילה של אברהם אבינו היה לו כאבי תופת. הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יסבול, הוא תמיד היה מקבל אורחים, דואג להם, מכין להם את כל הצרכים. הקדוש ברוך הוא לא רצה שידאג להם בזמן של כאבים, שיוכל לנוח, הוציא חמה מן הארתיקה, ואברהם לא היה עוברי דרכים ברחוב בגלל שהיה חם. אברהם אבינו מה עשה? יצא החוצה, חיכה בחוץ, עד שהקדוש ברוך הוא ראה שהוא מוסר נפש ומצטער שאין אורחים, שלח לו 3 מלאכים בדמות ערביים, דאג להם, הביא להם בקר, הביא להם חמה. התורה מספרת בפרשת וירא בדיוק מה הוא נתן להם, כל הצעדים שהוא עשה להם. בכל אופן כתוב שעל כל צעד וצעד שאברהם עשה למען המלאכים, שהוא חשב שהם סתם עוברי אורח, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל שכר לדורות, מצווה מסוימת לדורות, שיהיה להם על זה שכר לדורות. באחד הפרטים שהוא עשה להם כתוב, מידה עומד עליהם תחת העץ ויאכלו. כתוב שאברהם עמד עליהם. מה פירוש עמד עליהם? יש מדרש שאומר שמצד אחד היה את העץ שישבו מתחתיו, מצד שני אברהם עמד מעליהם בצורה מחופפת קצת כדי לסכך מעליהם מהשמש. למרות שהיה הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן הארתיקה, הוא סיכך עליהם בגופו, מסר נפש כדי שיהיה להם צל. ולכן אומר אותו מדרש, הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל מצוות סוכה לכל הדורות. כמו שאברהם סיכך עליהם במסירות נפש, הקדוש ברוך הוא נתן מצוות סוכה שתסכך על עם ישראל. אם כן, הקדוש ברוך הוא נתן את המצוות סוכה בגלל המסירות נפש של אברהם. איך הייתה המסירות נפש? הוא הוציא חמה מן הארתיקה ובכל אופן אברהם היה בחוץ. לכן הגיעה מצוות סוכה. אומר להם הקדוש ברוך הוא צריך שיהיה שוויון באמת, כמו שאתם רציתם עד עכשיו שוויון, לא כפיתי, כן כפיתי, רציתם שוויון, שיהיה שוויון עד הסוף. למה הגיעה להם מצוות סוכה? בגלל מסירות נפש. עכשיו אני רוצה לראות אתכם עם מסירות נפש. אני הוציא חמה מן הארתיקה, כמו שאז הוצאתי לאברהם. הוא נשאר בחוץ, הוא מסר נפש, הגיע לו מצוות סוכה. אתם לא יכולים להיות עם מסירות נפש בשמש, אתם לא יכולים לקבל ולדרוש את התורה כולה, כי אתם לא יכולים לקבל אפילו מצווה אחת שדורשת מסירות נפש. השם יזכנו שנזכה באמת ליום הזה,
כמו שהזוהר אומר, שבזכות הזוהר נזכה לצאת מהגלות ברחמים, נזכה להגיע ליום הזה שלא יהיה שקר, שנראה רק את האמת, אומות העולם יקבלו את מה שמגיע להם, עם ישראל יקבלו את השכר שמגיע להם, נזכה כולנו לשב בסוכת אורו של לוויתן, ביחד עם סבא, השם ישלח לו רפואה שלמה, אורך ימים ושנות חיים, בריאים ושלמים וכל הדברים והגידים, ושמחת חיים תמיד, גם לסבתא מז'יאנה בת אג'יז'ה ולדוד שלי, זאב יששכר אלימלך בן מז'יאנה, רפואה שלמה, אריכות ימים ושנים, בריאים ושלמים וכל הדברים והגידים תמיד. כן יהיה רצון.